שער יפו, חג פסח, כשר ושמח, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לששון, ננח, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. אילן, מה יש לך להגיד לחברים? ננה. בעזרת השם תופיע ביוטיוב, שיהיה ניסים. סבא המלך וככה יהיה, וכולם צריכים לקבל את זה. נחמן מאומן. כיפות האש שלי, ספרי קודש של רבנו הקדוש רבי נחמן, קרן רבי ישראל דוב עוד 10, סטייקרים מכל הסוגים, מכל הגוונים. אתה מתחיל שוב למצוא את הליבה שלך. נלך נחמן, נחמן מאומן! סבא המלך, אומן ראש השנה! חג שמח! מיקי, הופה!